חצי קפה. חצי קפה, תודה רבה. טוב. הרב אחד, חולה לא עליכם. חולה באו לבקר אותו, הוא כמה. אז אחד עם הארץ, הוא ראה שהרב שותה חלב, זה, הביא לו חלב של עזים, זה טוב ללב. אז הוא אומר, איזה רב זה? איזה רב זה? שותה חלב ככה לפני התפילה. אז הרב אמר, ברוך השם, שיודעים שאסור, גם זה טוב. יודעים שאסור, גם זה טוב שהם יודעים. יש לא יודעים שזה אסור, מותר, זה גם כבעיה. מה לעשות? אל תשכח, אנחנו אחרי 2000 של גרש שגלות, הם מתלהבים לעשות סוכות, ילדים וכבודים. צריך להגיד להם, ודאי. לפעמים חשבון, מצווה באה בעבירה. אדם בעבירה עושה מצווה. זכר למצווה שברוך. עושה מצווה באה בעבירה. יש מקומות שגם יש נשים, זקנים, זקנים לא כך, נשים בהיריון וכו'. כן, מתעוררים, כבר האנשים האלה לא יכולים לשאול יותר. זה השינה הלכה להם. טוב שהם מתפללים, ברוך השם. טוב שהם מתפללים, רב יעקבי. טוב שהם מתפללים, ברוך השם, מה נעשה להם. ברוך אתה אדוני אלינו העולם שהכל נהיה בדברו. פעם הייתי בכפר חב"ד עם אבא שלי עליו שלום. אז באו שאלו אותנו, אתם לפני התפילה? אבא שלי התכוון לפני מנחה, הם התכוונו לשחרית. כן, 12:30 ככה זה גבול. אין פנים. אל דבר, יבוא, אל תדאג, יבוא. כדאי לסבול את זה, סבנו כל הגלות, אין דבר, גם זה. מה נעשה? 12. אנחנו נמצאים עכשיו פרשת ניצבים, פרשת השבוע עם ראשים. סליחה, פרשת וילך. אני כל כך מתפעל מהפירוש של הרב בעל הטורים, יעקב בעל הטורים, שאומר איך נדע אם שנה מחובר ניצבים וילך, אז סימנם, בג המלך פת וילך. בג, אם יוצא לו שנה יום ב' או ג', שאומרים המלך, פת וילך, ניצבים וילך לבד. 700 שנה כבר עבר, יותר. כל מיני סימנים כאלה. וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. ואומר, בין 120 שנה אנוכי היום, לאוכל עוד לצאת ולבוא, והשם אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. השם אלוהיך הוא הולך לפניך. הוא ישמיד את הגויים האלה מלפניך, וירשתם, יהושע בן נון הוא עובר לפניך, כאשר דיבר אדוני. משה רבנו חי 120 שנה. הוא נולד בזין באדר ונפטר בזין באדר. אחרי 120 שנה, שנאמר, את מספר ימיך המלא. המילוי, בדיוק אותו יום שנולד, אותו יום אחרי 120 שנה. רבי יהודה הלוי כותב בפיוט מי כמוך. והיה פלפור בידו בגורל עדה, ולא זכר כי הייתה לידה. חבלי יולדה יבואו לו. עשה האמן גורל, מתי להפלם של בעיות? יובי נולד בזין, משה רבם נפטר בזין באדר. אמר רבי יהודה, גם הוא נולד בזין באדר. גם אותו במעגל סגור, 120 שנה, שנאמר את מספר ימיך המלא. למה זכה משה רבנו ל-120 שנה? מה המעלה של זה? אומרים חז"ל שמשה רבנו... יפה, ימיו כצל עובר גם כצל, זה 120, אפשר לומר גם תראות. כן, אבל 120, לא כל אחד רוצה 120. לא כל אחד זה. הוא נותן לי 70-80, מספיק. למה רואים 120? כי משה רבנו, אדם רוצה 120, אם הוא חי 120, לפעמים זה קשה, הוא כבר לא רואה, לא שומע בר מינן. עליתי לאוטובוס, יש כמה שנים, זקן אשכנזי עולה, אומר, בשביל מה צריכים 120 שנה? בשביל מה צריכים, בשביל מה? מספיק, אומר, מספיק לו 70-80 שנה. יש כבר איסורים, אז כן, קשור לעלות. לעלות, לרדת באוטובוס, קשה לו. מה אנחנו מקבלים 120? כמשה רבנו, לא חטא עינו ולא נס לחו. לא חטא עינו, הוא הסתכל מעבר הירדן, ראה עד אחרי הים האחרון, את הכל. איזה עיניים ברוך השם. שום קמטים לא היה לו. הגב שלו היה ישר. למה הוא זכה לזה?
כי הוא בא למצרים, הוא ראה את עם ישראל, מסכנים, מלא דלקות בעיניים, הגב שלהם כפוף, מכל העבודות קשות במצרים. ניקה להם את העיניים וישר אותם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בגלל זה עד 120. העיניים שלך יראו בלי דלקות, בלי כלום, הגב שלך ישר, בלי קמטים, בלי כלום. אנחנו אומרים בזאת הברכה, על מי זה כתוב? וכימיך דובעך. וכימיך דובעך, על מי זה נאמר? איזה שבט זה נאמר? אשר. ברוך הוא, מה זה וכימיך דובעך? וכימיך. דובעך זה בזמן שהאדם מסכן, כבר נוזל לו הדמעות מהעיניים, ויוצא לו ריר מהפה, ומהאף, אתה רואה? הוא אומר, וכימיך דובעך, גם בזמן שאתה מצב כזה, תהיה חזק ותהיה בריא. לא תצא לך הדברים האלה. כך זכה משה רבין גם כן. זה ברכה גדולה. כן. אדם ברוך הוא בריא, רואה ילדים, רואה צאצאים, רואה נכדים בשמחות שלהם. פה יש לו בר מצווה, פה חתונה. בבוקר יש לו ברית, בערב יש לו בר מצווה, יש לו חתונה. ולעין הרע, הוא שמח ובריא. זה טוב. אז לכן ברכים את האדם. שיהיה עד 120 בריא. אמרתי לרב עמר, לפני כמה שנים כבוד הרב, אני, היום יש לי יום הולדת, זין באדר. אבל מספיק לך עד 120. מספיק לך עד 120. אבל היום לא יכול לדעת. יש גלגולים, יש תיקונים. כל אחד גלגול של מהלכי אומר בן שחי, יש אדם אומר, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו ואנה. מה זה אנשי אבותינו, מה מסגרת אבא שלו? הוא אומר, לא דווקא אבא שלו, גם גלגול שעבר שלו. אדם לא יודע בגלגול שעבר מה היה. עכשיו בא לתקן. משה רבנו הלך בגיל 120 שנה, כתב 12 ספרי תורה. כמה זמן לוקח לכתוב ספרי תורה? שנה, שנה וחצי. 12 ספרי תורה. השבעת כל מוצ'ה. והלך אל כל ישראל, דיבר איתם. והלך משה, הוא אומר, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. מה פירוש? יכול שתש כוחו? האם בגלל שכבר כוחותיו נחלשו? תלמוד לומר, לא אוכלת עינו ולא נסלחו. אלא מה זה לא אוכל? איני רשאי. עד עכשיו הייתי המנהיג, הייתי רשאי, אבל עכשיו לא. שנצלה ממנו הרשות, שנתנה ליהושע. עד כאן. משה, מעכשיו, יהושע בתפקיד. חילופי משמרות. למדנו קודם, למה אמר קודם פרשת שעבר, ניצבים, התייצבו. ברגע שמעבירים משמרות, אז מעמידים אותם כולם. בזמן ששמואל הנביא, אז שהוא הולך לפטר, השם, לשמואל זה מקרה מיוחד. הגמרא אומרת, זקנה קפצה לשמואל. מה, בן 52 הוא זקן, וכי זקן שמואל, זקנה קפצה עליו. למה הייתה סיבה? שמואל נפטר, אמרו חס ושלום, הוא אולי עבירות או משהו. לא, הזקנה קפצה. ומה הסיבה? שאם היה נשאר חי, אז היה רואה שבחייו שמואל, בחייו של שאול נפטר שמואל. זה לא טוב. אמר שמואל, ריבונו של עולם, משה ימליך את יהושע. ראה אותו, ברוך השם. ועכשיו הוא ימליך את שאול, וכבר שאול בחייו ייפטר. שאול נפטר צעיר. אז תן לו. אז מי ייפטר שמואלה? תראה איך... איך הוא נפטר? עלה תעודת זאת הכל. זה היה לו זקן, זקן לבן וכו'. לא. ראי כי זקן שמואל, הוא נפטר זקן. אבל באמת הוא לא היה זקן. רק כדי לסבר את האוזן, עשו את זה. גם שמואל וגם משה רבנו הציב אותם לפניו. והשם אמר אליי, זה פירוש לא אוכל עוד לצאת ולבוא, לפי שהשם אמר אליי. הגיע הזמן. ואין שלטון ביום המוות. אדם שהוא לומד, אין לו שלטון. אדם יכול להיות מלך, מה הוא מלך? הוא נפטר. אנוכי היום, מה זה אנוכי היום? היום מלאו ימיי ושנותיי. היום זה נולדתי, וביום זה אמות. דבר אחר, לצאת ולבוא בדברי תורה, מלמד שיסתמו ממנו מסורות ומעיינות החוכמה. למה? כשאדם נפטר בהכרה גדולה, הוא מצטער מאוד על הכל. לאט לאט יש סימנים. מה הסימנים? לאט לאט השיניים נושרות,
השערות גם כן נופלות וקמטים, אז גם הוא מסכים, וגם המשפחה שלו כבר מסכים לזה. אם אדם חס ושלום נופל באופן פתאומי נפטר, זה צער גדול. מה עושה בורא עולם? בהדרגה. גם את העולם מנהג, איך אנחנו אומרים ביוצר, המאיר לארץ ולדברים עליה, מה כתוב הלאה? רבי אליהו, עוד לא הגעת לנשות חשרות, המאיר לארץ ולדברים עליה ברחמים, איזה רחמים יש? אם העולם היה ככה, פתאום מתחבא השמש, אנשים היו מתעברים, הנהגים היו עושים הרבה תאונות, לאט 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 לאט, מתחילה שקיעה שקיעה לאט לאט, עד שנהיה חושך. כשהנהגים גם התרגלו, אנשים גם התרגלו, המאיר לאט, גם אדם לאט לאט כבר לא שומע טוב, לא יכול לאכול טוב, הולך ככה עם הקל, אז בעצמו מסכים לכך, שולי פתאומים. אז אומר, נסתלקו ממנו המעיונות, גם אם האדם הוא בהכרה מלאה, זה מאוד קשה. לאט לאט הוא לא זוכר כך וכך, לא זוכר מה אמרו. הוא זוכר, לפני 50 שנה כן הוא זוכר, אתמול לא זוכר מה היה. כזה שלבים שהוא עושה לאדם, שלא יהיה לו צער גדול. אצל משה רבנו היה חזק מאוד, אבל מה? נסתתמו ממנו מסורות מעיינות החוכמה. משה רבנו הגיע כמו כמעט לקדוש ברוך הוא. כתוב, ותחסרהו מעט מאלוהים. 50 שערי בינה, הגיע כמעט ל-50, 49, משה רבנו הרב שם. והשם לא ירפך ולא יעזבך. מה זה לא ירפך? לא ייתן לך רפיון להיות נעזב ממנו. כי אתה תבוא את העם הזה, מה הפירוש כי אתה תבוא לעם הזה? אומר ראשי, הרי את תעלה עם עמה הדן. משה אמר לישוע, זקנים שבדור יהיו ממך, הכל לפי דעתך ועצתך. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לישוע, כי אתה תביא את ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם, תביא על כורחם, הכל תלוי בך, טול מקל ואכל קודקודם. למה? דבר אחד לדור ולא שני דברים לדור. מה זה דבר? מנהיג אחד לדור, לא שני מנהיגים. ששני מנהיגים יש בעיה. זה אומר כך וזה אומר כך. לכן נביא ישעיה הושע אומר, והיה מספר בני כל אשר אלוהים עושה, ושמו להם ראש אחד ועלו מן הארץ. ראש אחד, לא שני ראשים, זה אומר ככה, זה אומר ככה, זה מבלבל. אז זה טוב. הגאולה גם תהיה ככה. שאחד הוא היה המנהיג של עם ישראל. ויכתוב משה ויתנה, כשנגמרה כולה, נתנה לבני שבטו. משה רבנו כתב ספר תורה. ספר תורה שכתב משה רבנו. חוץ מהלוחות שנתנו בהר סיני, הוא נתן לשבט שלו. פה התחילה הבעיה. תנתן רק לשבט לוי, מה אנחנו לא יהודים? אנחנו לא יהודים, לא נתן ספר תורה. אמרתם אתם צודקים. כתב 12 ספרי תורה, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, אומר, היום אני יודע שבאמת אתם אוהבים את התורה. לא מוכנים לבטל לדבר הזה. יש שאלה גדולה גם כן במפרשים. הוא כתב ספר תורה. הרי משה רבנו נפטר בשבת. שלושה נפטרו בשבת. מי הם? מי נפטרו בשבת? יוסף הצדיק, יפה. דוד המלך. ועוד מי? יוסף הצדיק, משה רבנו, דוד המלך. דוד המלך נפטר בשבועות, ידוע. עכשיו לא יצא שבועות ביום שבת, כי זה מתוכנן מראש. אז היה גם דבר כזה. אז לכן אומרים בשבת, בשבת צדקתך שלוש פעמים. צדקתך גם, צדקתך מת. עוד שלוש פעמים צדקתך, כנגד משה, יוסף, משה ודוד, שהם נפטרו ביום שבת. הרב ברוך אמר לו לציפות, מה לא עכשיו? אבל לוי, לא נסיים בנפטרים. ואתם, כמו שהם חיים כולכם היום. אז אם כן, אומר משה רבנו, אני עכשיו, היום, מה זה היום? היום הזה אני בן זין באדר. נולדתי בזין באדר, המן לא ידע שמשה רבנו נולד בזין באדר. הוא ידע שנפטר, למה? לדעת מי נפטר, אנחנו יודעים. אני יודע, הרב כדור, הרב שלום, כפתת בטבת.
במתי נולד לפני 110 שנים, לא יודעים. אז הוא טעה בזה. לכן מברך אותו רבי יהודה הלוי, חבלי יולדה יבואו לו. לעיני כל ישראל הקדוש ברוך הוא הביא אותם ואסף להם, נתן לכל אחד ואחד, נתן לו תורה שהיא אצלו. למה? כי לא תשכח מפי זרעו. לא תשכח מפי זרעו. גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה. למה? אם היה רק תורה שבכתב, זה בעיה. אם שורפים את התורה, לא נשאר כלום. יש גם תורה שבעל פה. אתה לא יכול לגנוב לאדם מה שיש לו במוח, מה שהוא לומד, לא יכול. הרב עובדיה סיפר שרב אחד הגיע מבבל לספרד, בלי שום דבר. כתב את כל הש"ס בעל פה. אתם יודעים מה זה כל הש"ס? משנה, גמרא, שבת, סוכה, הכל. מי יכול לכתוב עמוד אחד בעל פה? אולי כן היה טוב, עמוד אחד. הכל הש"ס. מוח מיוחד הייתה להם, אתם זוכרים את הכל. היה להם זיכרון סיכה. אתה מכניס סיכה לתלמוד, הוא יודע דרך איזה אותיות הוא עובר. אמר רב מזוז, אמר לו אשכנזי אחד, אם לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין. שם סיכה, הופך פה באותיות, פה באות ד', פה באות זה עובר. איפה לדעת? קשה להבין. שנותן מתנה לה. אבל הלוואי שאדם את המתנה שלו, הוא ישמור לתורה ומצוות ומעשים טובים. זיכרון זה טוב, אבל לא יזכור כל הדברים האלה. הרב עובדיה הביא גם פירוש מאוד נפלא, הוא אומר, כתוב בפרשת האזינו, צור ילדיך תשי ותשכח אל מחולליך. הוא אומר, בורא עולם נתן לבן אדם שיהיה לו שכחה, שאם יש לו בעיות בחיים שלו, ישכח. אחד הדברים שעשה בורא עולם, שהנפטר, שוכחים אותו, אם יזכרו אותו כל החיים, אדם משתגע, אתה לא שכחה. הוא אומר, אבל מה אתה שוכח את בורא עולם? משל לאדם שהיה חייב הרבה כסף. מה לעשות? עוד זה לזה ולזה. בא לו חבר שאומר, תשמע, יש לי פטנט. תעשה שאתה לא בסדר, אז יגידו מסכן, פשט הרגל, הוא לא טוב, טוב, פעם אחת הוא הלבא לאותו אדם שהציע לו. הוא קבל את זה שבועיים את הכסף, כן. אחרי שבועיים בא אליו, אומר, מה עם הכסף? הוא צריך להשתולל. הוא אומר, אני לימד לך להשתולל. אתה עכשיו מלמד עליי? לא אתן לך. תשכח אל מחולליך? לא. תתן את הכל חיים שלך, ולא נשכח את בורא עולם. נשכח את הדברים הרעים, אבל בורא עולם לא נשכח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. על ישראל.